חנוכה שמח לצופים מדברים עיצוב. תודה שחזרתם אלינו. אני מינה חיימוביץ' ולצידי שותפתי אורנה בר. היי אורנה. ערב טוב מינה. אז מה לא התראינו? ערב חגיגי, ערב נעים וטעים. נכון. כעת מתארחת באולפנינו, עוצרת האומנות אמה דורון. אמה, אני רוצה לספר לכם קצת על אמה. אמה היא עוצרת אומנות פרטית שעוזרת לנו לעצב, לשלב אומנות בביתנו, במשרדנו, בכל חלל שהוא. הידע שלה, הקשר שלה עם האומנים, היכולת שלה להתאים את היצירה הספציפית אלינו הביתה, היא מעל ומעבר. וזה אנחנו מדברות מהיכרות אישית עם אמה ומהעבודות המופלאות שהיא שילבה אצל הלקוחות שלנו. ערב טוב אמה, ברוכה הבאה, חג שמח שלך. חג שמח. איזה כיף שאת איתנו. כן, לי. תודה. אמרו לי שחזרת מניו יורק ואת רוצה לספר לנו קצת על סצנת האומנות בניו יורק. מה חדש שם? מה קורה? זה משהו שמאוד מעניין אותם. כן, כן. אז בכלל, ניו יורק, כן, התפוח הגדול, אפשר ונותן לחשוב שסצנת אומנות המרכזית כרגע מתרחשת בניו יורק, ואני רוצה להגיד שלא הוא הדבר ביחס לאומנות הבינלאומית, ביחס לסצנת האומנות הבינלאומית. באמת. כן. אני, אפשר לומר שהסצנה המרכזית של האבנגר של הדברים החדשים ביותר מתרחשים היום בברלין. באמת, דווקא בברלין. כן, ואחרי ביקור בניו יורק, אני יכולה לספר לכם שהסתובבתי בגלריות, בצ'לסי, בסורו. ניו יורק הייתה מרכז אומנותי. מאוד משמעותי, יש לי הודעה. בשנות ה-60, שנות ה-70. גם בשנים האחרונות. גם בשנים האחרונות. זה לא שניו יורק היא לא מרכז אומנות, כן, לא להבין לא נכון. אבל מבחינת האבנגר, מבחינת נושאת הדגל, זה עושה רושם שהיום ברליני כזו. מכל מקום, מה שהפתיע אותי בשיטות בגלריות בסוהו, בצ'לסי, אלה מקומות המרכזיים שיש בהם ריכוז של גלריות, ראיתי כי באיזשהו שלב ממחזרים את אמנות הפופ של אדי וורול. זה ממש הפתיע אותי. זה לא איזשהו תחושת רטרו כמו שבבא... זה לא רק רטרו, רטרו זה איזושהי כמו נוסטלגיה ואיזושהי התכתבות של אמנים עכשוויים, שזה נורא מעניין, עדיין עם הפופ, ועוד שלי. ועל ברלין למשל, אז יש שם מגוון של אומנות בועטת, מאוד אבנגר, חדשנית. כן, חדשנית לגמרי. אוקיי. ובניו יורק עושה רושם שאיזשהו... העניינים הם עוד בהתכתבות, הלוך ושוב. אבל יש פה משהו מרגש, כי באיזשהו מקום זה מחזיר אותנו אחורה, אבל עם הרבה תובנות של עכשיו אולי, של התאמה לחיים שלנו, אבל זה עדיין נוגע ברגש, אני חושבת. כי עדיין יש לנו באמת את כל הריגושים שאנחנו שומעים. יש את הנוסטלגיה גם, יש את המקום ואת המשמעות שכל כך מדהים ונהנים לפה, ויש משמעות בכל העולם. כן, נוסטלגיה זה דבר מרגש. ויכול לקחת ולהעצים אותו, ולהתאים אותו לחיים שלנו היום, אני חושבת שיש בזה משהו מאוד מרגש. בהחלט כן. אני לא מציינת את זה כמשהו שלילי. אני רק מציינת את זה כתפס. נכון. לסצנת אומנות הבינלאומית. אוקיי. מכל מקום, מכיוון שזמננו קצר ולא ארוך, אז אני ככה אתן איזשהו סיכור מאוד קצרצר על מה קורה היום בארבעה מוזיאונים הגדולים, אפשר לומר, המרכזיים בניו יורק. זה בסדר מבחינתכם? בשמחה. תמיד אבל, תמיד לשמוע אותך, ועוד פעם אני חייבת לשתף את הצופים, כי כשאמה מתלווה אלינו לעבודות העיצוב שאנחנו עושות בסטודיו, אצל לקוחות, היא מתלווה כאוצרת אומנות פרטית שמתאימה ללקוח את העבודות הביתה. על פי תקציב, על פי, דיברנו על תקציב, על תקציב, על פי טעם, בשיחה עם הלקוח, בתיאום איתם. כל פגישה שלי לפחות, אני משערת שגם של מינה, שאני מתלווה אליה, אני לא מפספסת אף אחת מהן. זאת חוויה מעצימה ומרגשת. לשמוע את אמה, את הרגישות שלה כלפי הלקוח, ובאמת לראות איך הדברים קורים ונבנים. חוויה מרגשת. אמה הבמה שלך כרגע. אז אני סקרנית לשמוע מה קורה בניו יורק. כן, אז אוקיי, אז אני ככה אתייחס למוזיאונים המרכזיים, מי שנוסע לעתים או מתישהו לניות. אז כאן אנחנו רואים את הגוגנהיים, שזהו מוזיאון, אני אומר, אחד המוזיאונים הגדולים, מוזיאון מאוד מאוד מעניין במבנה שלו. ובחרתי להתחיל בו כיוון שיש לו מבנה אחר מהמוזיאונים רגילים, בחללי התצוגה שאנחנו רגילים, ה-white cube, החללים הריבועיים,
זהו מבנה שבנה אותו פרנק לויד רייט בשנות ה-40 של המאה ה-20, והמבנה בנוי, פרנק לויד רייט היה ארכיטקט ומעצב אמריקאי מאוד מאוד ידוע, שהדגש על הארכיטקטורה שלו והייצור, זה היה ליצור, לשלט את הארכיטקטורה והייצור כאורגניזם בסביבה, זאת אומרת כחלק של הסביבה. מה שפרנק לויד רייט בנה פה זה מבנה מעגלי, שזה היה די חריג, חדשני וחריג במובן של ה-white cube, החלל המוזיאלי המרובע. נראה אולי טוב, לא, עוד לא. הכיוון השני. הכיוון השני. זה החלל. זה החלל. אני, אוקיי, טוב, נסיים עם הגוגנהיים לשנייה אחת. לא, לא כל הקבצים כאן. אבל, טוב. בוא נדבר רגע על התמונות שאנחנו כן רואים. זו תמונה מאוד מפורסמת. נכון. אז טוב, הגוגנהיים ממליצה ביקור. לא ניכנס כיוון שחסרות כאן התמונות שצילמתי. מכל מקום, מבנה מאוד מיוחד, מעגלי. מה שקורה זה שעולים ומתחילים להסתובב, ובו בזמן רואים את הקומות למטה, למעלה. נורא מעניין מבחינת האינטראקציה, גם של תליית התמונות וגם של המבקרים בתערוכה. אוקיי? כי הארכיטקטורה מאוד מעניינת, ואתה פשוט רואה גם את מה ש... אתה רואה גם... את מה שמסביבך, ולא רק את התמונה שלך. את היצירה, ו... נכון. זה מאוד מעניין. טוב, אני חייבת לומר לכם שאני עברתי חוויה מטלטלת בניו יורק. נכנסתי למומה, אחד המוזיאונים באמת לאמנות מודרנית עכשווית, על השדרה החמישית. ישנו סיפור מאוד מאוד סוער ומאוד מורכב, שקשור גם לפוליטיקה, גם להיסטוריה, וגם לאמנות, וגם לכסף, וגם ליהדות. בתחילת 1916 חיה משפחה, בתחילת המאה ה-20, חיו הרבה משפחות יהודיות עשירות מאוד בווינה. אוקיי? אנחנו מדברים על תחילת מלחמת העולם השנייה, הראשונה, סליחה. ואחת מהמשפחות היהודיות המאוד מאוד עשירות והמאוד תרבותיות, משפחת בלוך פאוור, משפחה שחיה בווינה ונטמעה בחיים התרבותיים של ווינה. הפרוטט שאנחנו רואים כאן לנגד עינינו זה פרוטט של אישה בשם אדלה בלוך פאוור, שמי שצייר את הציור שלה זה גוסטב קלימט, אחד האמנים החשובים ביותר המפורסמים בווינה ולימים גם בעולם בכלל. אני אעשה את הסיפור מאוד קצר, זה סיפור מאוד ארוך, מאוד מוקם, מלא יצרים, היסטוריה וכו' וכו'. האומן צייר את הפרוטרט הזה, וגם את זה, של אותה אדלה. אותה גברת. אותה אדלה. זהו פרוטרט שצייר במשך שש שנים, עם זהב. יש ממש עלי זהב. ממש עלי זהב. ולימים, לצערנו, הנאצים עלו, מלחמת העולם השנייה, אדלה נפטרה והורישה את הצוואה שלה, כתבה שכאשר בעלה מר פרדיננד בלוך פאוור ילך לעולמו, שני הפרוטרטים האלה יוצגו ויושאלו, יינתנו כמתנה לתצוגה בגלריה של וינה. איך זה השתמר בכל התהליך של המציאות ההיסטורית? אני חושבת שהייתי אומרת לכם שמתרשות שתי תוכניות כדי לספר את הסיפור המאוד מורכב הזה. אני עושה את זה בקיצור, הנאצים החרימו את היצירות האלה כמובן, כי כאשר הם הוצגו, זה היה ממש סנסציה. אנשים עמדו בתור כדי לראות את אותם פרוטרטים של אותה אשת חברה נורא, מאוד מיוחדת, אצילית, שהייתה גם פמיניסטית במידת מה. ואנשים עמדו בתור. הנאצים פשוט החרימו את היצירות האלה ונכסו אותם לעצמם. כמובן שהמשפחות היהודיות ברחו, אלו ששפר עליהם, ברחו ואלו שלא, לא ניצלו, וסופם ידוע לנו לצערנו. אותו פרדיננד, בעלה של אדלה,
עזב ככה, הוא היה איש מאוד עשיר, ועזב לשוויץ. המשפחה, הוא נפטר בשוויץ בסוף מלחמת העולם השנייה, בצער רב, כשהוא ראה מה קורה לווינה וליהודים, האחיינים, הוא הוריש את כל הרכוש לאחיינים של אדלה. לא היו להם ילדים. לא היו להם ילדים. היא נפטרה מאוד צעירה, היא נפטרה בת 43. אבל לא היו לה, היא הייתה חשוכת ילדים. שניים, שלושה מאחיינים הצליחו להימלט מגרמניה הנאצית והגיעו לארצות הברית. והם הביאו איתם את הציטט. לא, לא, לא הביאו. הציור הוחרם על ידי הנאצים. צריך להבין שהנאצי, לימים אוסטריה, ממשלת אוסטריה, הציג את הפרוטרט הזה כנכס תרבותי, הוצג בגלריה הלאומית של וינה, זה גם נכס תיירותי, אנשים הגיעו לצפות בעבודות האלה, זאת אומרת, זה ממש כמו אייקון כזה שהולכים, נוסעים לוינה כדי לראות את העבודות האלה של גוסטב קלימט, הפרוטרט המוזהב הזה של אישה וזהב. בשנת 1980, האחיינית בשם מריה, שחיה בארצות הברית, החליטה שהיא תובעת את ממשלת אוסטריה ומבקשת את ציון חזרה את שני הפרוטרטים. היה מסע חבוי יצרים ופוליטיקה, כיוון שזה היה גם עניינים פוליטיים של מה פתאום ארצות הברית מתערבת בעניינים של וינה וכו' וכו'. עניינים דיפלומטיים רציניים ביותר, כבדי המשקל. אני אומר בקיצור, אחרי מסע ארוך מאוד, אותה מריה ועוד שני אחיינים, כשמריה אנחנו מדברים היא כבר בת 80, בשנות 2000, קרוב לשנת 2000, זוכה, אחרי מסע מאוד מאוד ארוך, זוכה בפרוטרטים האלה. הפרוטרטים האלה, את הפרוטרט הזה, אישה בזהב, רכש היהודי השיר רון לאודר, שהוא גם מוכר קצת בפוליטיקה כאן וכו' וכו', והוא רכש אותו והקים גלריה בניו יורק על השדרה החמישית שנקראת הנויה גלרי, זה איזושהי התכתבות ככה, איזושהי התייחסות גם למשאלת ליבה שזה יהיה שם בווינה, והציור הזה מוצג שם. הוא לא מוצג במוזיאונים גדולים, כמה תרעומת מאוד גדולה של, של אנשי ציבור, על העניין שזה מוצג בגלריה הפרטית שלו. הציור הזה מוצג כרגע בהשאלה על ידי תורם אחר שרכש את הציור. הציור שרון לאודר קנה נקנה ב-135 מיליון דולר. זו אחת מן היצירות היקרות ביותר שנרכשה בעת האחרונה. העבודה הזו נרכשה על ידי רוכש פרטי שלא מזוהה, והוא השאיל אותה למומה. אז הגעתי למומה... זאת אומרת, העבודות בכלל לא נמצאות ביחד, כל אחת במקום אחר. נכון. ואחת האחייניות של אדלה בלוך פאוור, שחיה בקנדה, ביקשה אולי אפילו להעניק במתנה את העבודה השנייה לרון לאודר, רק על מנת שהן תהיינה ביחד. ביחד. הכוונה הייתה, לאורך כל המסע הזה, הכוונה הייתה שהיצירות האלה יגיעו ויוצגו לקהל הרחב. אז אותו רוכש אלמוני שלו מזוהה, שרכש את היצירה הזאת, אכן הציג אותה בהשאלה לזמן לא מוגבל למומה, למוזיאון האומנות המודרנית של גדליון, ואת היצירה האחרת אפשר לראות בגלריה של רון לאודר. כן. ילדים שרואים אומנות, רואים יצירות, ואתה מכיר את הסיפור מאחורי היצירה. אתה... תשמעו, זה סיפור מרתק, זה סיפור מאוד עצוב, מאוד עצוב, שכולל בתוכו ממש פרק של 100 שנים של היסטוריה. כן. זה מאוד מעניין. מרתק. ואת הציור הוא לא ציור, הוא חלק מסיפור, הוא סיפור, הוא חלק מחיים, חלק מהאמירה, כי אמרת ש... זה חלק מהתרבות. גם. וחלק מהחיים שלו. זה רק מראה עד כמה האומנות היא קשורה לכל הרבדים שלנו. ברור. אפשר לחתק. גם כשאנחנו תולים יצירת אומנות בבית, בקנה מידה כזה מאוד אישי, הבחירה היא בחירה גם רגשית, אבל בהרבה מאוד מקרים היא בחירה גם תדמיתית. מה אני רוצה, מה אני תולה בסלון, מה אני רוצה.
רוצה לשדר, מה אני רוצה לשדר. וכולי וכולי. עכשיו, מאוד יכול להיות, ותגידי לי אם אני טועה, כשאת מלווה אנשים ואת רואים את האומנות, הם יכולים להתלהב, הם יכולים לאהוב יותר או פחות, כשאת מספרת את הסיפור, הדברים משתנים לפעמים? בהרבה מאוד מקרים, זה קרה לי לאורך הרבה מאוד שנים שאני עוסקת בזה, שאנשים, הצגתי אומנות כזאת או אחרת, אני מציגה מגוון מאוד רחב, ואנשים אמרו שלא, זה מדי אבסטרקטי, זה מדי חדשני, זה בתהליך מאוד ארוך של חשיפה לאומנות, אחרי שאנשים נחשפים, הם לפעמים חוזרים למה שנראה להם בהתחלה מאוד אבנגרדי, וזה קצת חדשני מדי. כי מאוד יכול להיות שמתחברים דרך הסיפור לאומנות. גם דרך הסיפור וגם דרך התהליך האיטי, הליווי האישי של החשיפה לאומנות, ההיכרות עם האומנות, לא משהו שאתה חושב שאתה חושב שאתה אוהב כי זה מה שאתה מכיר. ברגע שאתה נמצא... כי זה בדרך מה שקורה. אנשים באים, כן. אנשים נמצאים במקום הנוחות. הם מתחברים לדברים שהם מכירים. הם נמצאים לא במקום הנוחות, הם נמצאים במקום הקבוע, המוכר. כן. זה הנוחות, את יודעת, כאילו... את אמרת, המקום של הנוחות. לא נוחות, נוחות. כן, הנוחות למקום המוכר. אני חייבת לחדד שזה. לפי השאלה. אני מצטער, אני מצטער. אמא, יש פה שאלה שמורכבת מכמה שאלות. איך ניתן לייבא אומנות מניו יורק לארץ? מה התהליך? איך ניתן לשלב אומנות בבית מבלי להגיע לתקציבים? נכון, זה נושא חשובות שאנחנו מכירים גם מהעלויות. כן, איך ניתן לייבא אומנות? אז זה גם עניין של שאלה של מכס. צריך להצהיר על אומנות שמביאים. זה מאוד מאוד חשוב. אני מכירה סיפורים שהגיעו לעיתונות של אנשים שהגיעו ליצירות אומנות, ובמכס זה נתקע כי נדרשו לשלם הרבה מאוד כסף, אבל זה כמובן מאוד מאוד תלוי בסכום וגובה היצירה. אבל צריך לדעת שיש להצהיר. להצהיר. כמובן שכשמדובר ביצירות של 100, 200, 300, 400 דולר, זה בסדר. מעל הסכומים צריך לבדוק מה המדיניות של המכס באותה מדינה שרוצים. באותה מדינה שרוצים לייבא וכן הלאה. לגבי השאלה השנייה, איך ניתן לשלב אומנות בבית מבלי להגיע לתקציבים קבועים? כן, אז אני אומר, אפשר כדי לא להגיע לתקציבים קבועים, אפשר לרכוש מדפסים. מדפסים של אומנים מאוד ידועים, מאוד מרכזיים, מאוד נחשבים, מאוד איכותיים, בין אם זה בינלאומיים או ישראלים מקומיים. כשאני מדברת על מדפסים, אני מדברת על מדפסים, עבודות מקור, מדפסי מקור, חתימה אישית ומהדורה מוגבלת של אומנים, של מהדורה מוגבלת של עותקים. אני לא מדברת על פוסטרים. אוקיי? אני מדברת על מדפסים. אגב, כשאני מביאה אומנות, אז אני גם דיברנו על חשיפה של מגוון של אומנות, אז זה לא רק בסגנון, אלא זה גם במדיום ובתקציב. זה שאומנים שונים. כן, זאת אומרת, אפשר לרכוש יצירות, אם רוצים, אם מדברים על השקעה באומנות, אז רוכשים בדרך כלל יצירות של אומנים מוכרים, נחשבים, שהוצגו במוזיאונים, שיש להם הכרה, ממסדית, מוזיאלית, וגם במכירות הפומביות. עכשיו זה גם שחקן עכשיו בתחום של אומנות, אבל אפשר גם לרכוש, מה שאני מציעה, יצירות מקור של אומנים מהדור הצעיר. אפשר להציב יצירת אומנות במקום אחד בחלל המרכזי, כמו הסלון וכו', אם זה במשרד הזה, בכניסה. וביתר החללים בבית אפשר בהחלט להסתפק בהדפסים. זה לא להסתפק, זה אגב, הדפס זה דבר נפלא, זה מאוד תרבותי, ממסגרים את זה נכון. אפשר לרכוש מספר הדפסים במספר גדלים ולהציב אותם ולשחק איתם בגדלים, במיקום, ובהחלט להישאר במסגרת התפסים. מי בעצם יוצר את ההדפסים? ההדפסים יוצרים אמנים. אמנים יוצרים. האמן המקורי יוצר. בהחלט, כן. כשמדובר לא על פוסטר, כשמדובר על הדפס, זה מדיום יצירה לפני עצמו. האמן מגיע לסדנת הדפס, ויוצר את ההדפסים. מהדורה מוגבלת, אם אני לא טועה, נכון? ממש כך, וזה חשוב להדגיש. ומהדורה מוגבלת של עותקים עם חתימה אישית שלו. ואז זה בעצם כמו, כאילו שהוא צייר את האומנות, את הציור הספציפי הזה, רק שזה הודפס מעבודה שהוא, מאיזשהו... זה הודפס יחד איתו. כן, כן. זה נעשה בטכניקה של הדפס רשת. צריך להבין שלא, יש יצירות שהן יצירות שנעשו ישירות במדיום של הדפס. שמראש זה מכוון כהדפס. זה לא שזה טק רפליקה של מקור. אלא זה אומנות בפני עצמה. זאת
זאת אומרת, מה שאת אומרת, יש אומנות לאספנים, שזה באמת במחירים אחרים, כי זה באמת עבודות מקור, ואותם אספנים באמת יש להם מטרה מאוד מסוימת, שהם באמת אוספים אותו אומנות, כי יש לה ערך. זה עניין של בחירה. זה עניין של בחירה. בתקציב. ואותם אנשים, וכמו שאנחנו גם, כשאנחנו מלוות אנשים, וגם כשאמא מגיעה איתנו, לכל אחד מגיע. לכל אחד מגיע, ובכל תקציב אתה יכול להתאים. והנה זאת עוד פתרון באמת על ידי השימוש בהדפסים, על חישת הדפסים. גם הדפסים, גם עבודות מקור. מקור של הדור הצעיר, של הדור הצעיר. גם ב... וזו הזדמנות לתת במה באמת לכל הדור הצעיר, שזה מרגש. כן, בהחלט כן. זה איזשהו, אני חושב שאפשר לחשוב על יצירת תמהיל כזה של מגוון של אומנות, גם אם זה עבודת מקור, גם אם זה הדפס, גם אם זה תחרית, פסל. אומנות בבית יוצרת איזושהי אווירה תרבותית, מכניסה תרבות הביתה, מכניסה משהו שהוא מעבר לקירות של הבית, אלא משהו שעוד שנקרא. יש רעמי, משהו ברוח אחרת, מאוד מאוד משדרי כל חלל. אני חושבת שעוד יפה שאת יודעת באמת לתת מענה, גם באמת לכל תקציב, זאת אומרת, ולכל רובד, גם באמת לאותם אספנים, גם לאותם אנשים שרוצים אומנות, והתקציב הוא קצת, הוא מעט מוגבל, ויש לך את האפשרויות, בגלל שיש לך את הנגישות לכולם, יש לך את האפשרויות באמת להציע להם מגוון רחב. אני רוצה לומר לכם שהעניין של אומנות על הקירות היא עוד נטועה מבחינה פסיכולוגית. דיברו על זה ונעשו, נרקבו הרבה מאוד תיאוריות. זה עוד נעוץ בימי היוונים שדיברו על הורו וקיום, בלטינית, חלל, הפחד מהחלל ריק. ויש משהו שעוד בתיאורי, גם בתקופת המערות, אז ראינו שציירו על הקירות. אז הפחד מהחלל ריק, אז אפשר לחיות עם קירות שמוצבים בהם אומנות, לא צריך להגזים, אפשר להציב אותם במידה ראויה, גם מבחינת התקציב, גם מבחינת הכמות, וגם מבחינת הצבע. זה משהו שמרתק מאוד שרי. אמא, תודה רבה שהתארחת בשמחה רבה. שיהיה לנו לכולנו ולך חג אורים שמח. תודה. תודה רבה, אמאלה. בשמחה רבה. כיף כמו תמיד.